הודו לאל דעות The letters became small. I can't see what I'm... העופר נפלוט ביום זה לשם אות פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה לזכר חמלותו על עם נחלותו סיוע אל מצוותו פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה לקיים ייחודו כי אין עוד מלבדו כי אין עוד זולתו כי אם לא לבדו פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה חיזק צור אמונו ליודעי תבונו משונו לשונו פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה זיכרון לעברים לדורי הדורים עם מסות ומרורים פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה קודש צור עולמים את שבעת היומים מעטת אדומים פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה הודו לאל דעות העופר נפלוט ביום זה לשם אות פסח הוא ליהווה פסח הוא ליהווה So, two things are new to this day. One, I'm appearing here, as you see, with a mobile phone, a cell phone, so I can finally read the text without it being confiscated. The text of my religious hymns without being confiscated. And the dumbass bozo fucked cops, not this one, but the one downstairs, Sergeant Eros Cohen told me I cannot go up with my scarf that I have the ritual tassels, the tzitzit, attached to. So, because the people have snuck up talit prayer shawls, and they're cracking down on this in a non-surgical way. So even something that can be seen, in their opinion, as a Jewish prayer shawl is being prohibited from, is considered contraband as far as the entry to the Temple Mount is concerned. Those damned people. I'll sign off until we're cleared to continue up to the gate. Talk to you later. הודו לאל דעות העופר נפלוט ביום זה לשם אות פסח הוא ליהווה
פסח הוא להווה, לזכר חמלותו על עם נחלתו, סיוע אל מסוותו. פסח הוא להווה, פסח הוא להווה. Okay. Now, I've renewed the filming. I entered at 7 o'clock and 10 minutes a.m. Now I'm finally filming. No, I don't have a handle for this phone, so I need to be careful, much more careful than I've been with the camera. There's this damned mosque, central mosque. These heathens. תגיע ישר למזרחית. יאללה, מה לי, תפסיק את המים מפה, שיהיה בצד שלו. תגיד להם שם לא מצולם. אתה רואה את כל המים. לא ראיתי דבר כזה מהר. שבעת ימים שאור לא ימסה בבתיכם כי כל אוכל מחמסת ולכלותו נפשים מעדת ישראל בגר ואזרח הארץ. בכל מושבותיכם תאכלו מסות. I'm going to have to experiment with this phone to see which angle is preferable for, you know, getting the maximum into the screen. This way or this way. ולא יראה לך חומס, ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. שבעת ימים תאכל מסות וביום אשר יראה חג ליהווה. תראה לי, צמצם בבקשה לקבוצה. לא, עזבת, דורשך, אני לא חפץ, מה תתקוף? ילדים תורה וילדים.
שלוש פעמים בשנה יראה כל זה וחורך אל פני האדון יהווה. במקום אשר יבחר בחג המסות ובחג השבועות ובחג הסוכות. אמונתי בך יהווה סברת אלוהינו, אלוהי שרון, ובתורתך התמימה, צדיקים בבקשה. וביתר ספרי קודשך, יאללה. ובנביאי האמת והצדק ובראשם משה בן עמרם. הצדיקים בבקשה מכם. תודה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון יהווה, ולא יראו פני ריקם. יאללה, לצמצם. I initially didn't film my entry through the gate because the sun was hitting me directly and I couldn't see the screen adequately, and I had to scurry back to find the right screen for the camera. עד לפה. חבר, תטפל בבקשה. אתם כל הזמן מצמצמים לנו את התחום שמותר לנו. שחר שעבר היינו עד פה. אתה מרגיש, איך אתה ישן עם עצמך? נג'יב אתה בגבוהה כבר? חיובי. תכניס מועצה, אנחנו מעלים לקבוצה הבאה. מועצה, קיבלת תכניס? אתה לא חושב שזה מגוחך מה שאתה עושה? אתה מרגיש עם זה טוב בלילה? אתה יודע בין כמה אני? אני רואה 20? מאוד מכבד אותך, לא, בסדר? איך אתה מכבד אותי? בוא שאני מכבד אותך. לא הגעתי ממך שום דבר, ביקשתי להיות בקבוצה. אני עם הקבוצה, הוא יושב פה, הוא יושב על הקיר הזה. אתה רואה שהוא יושב על הקיר הזה? אני עומד על הקיר. חבר, לקום בבקשה. חבר, לקום בבקשה. יש לך תואר מזהה? הנה, אתה רואה, הוא יושב על הקיר. סליחה, סוכות. הוא יושב על הקיר, אז אני עומד על הקיר. מה הבעיה עם זה? ואני מבוגר יותר ממנו. מה השאלה? אם הוא יושב על הקיר, אז אין ספק שלי מותר לעמוד עליו. אני מבוגר יותר ממנו. סך הכל אל תחצה את השוטר. אוקיי, לא לחצות לו כאן בכיוון. לא, זה עד לפה.
502 מ-55. עוד משהו? זה 36 רוצות לעזוב. כרגע הגיע. הכלב, מה עכשיו יכולים אליי, ילד? הם אצלך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ושענו בקדושתו של אהרון ציוונו לארץ עמו ישראל יברך לך ישמרך אדוני פניו אליך יפונקה יישא אדוני פניו אליך ישם לך שלום שים שלום תברך החיים תהיה למטה, בבקשה תשים. תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים חיים ושלום טוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל וכל לתוכו אשר בשלומך ברוך אתה אדוני הים וברך את עמו ישראל בשלום. מי נכנס בקבוצה השלישית? רדיל, ברגע שתחלוף את סבא שתילה, תגיע למזרחית, תעדכן אותי שיש להתקדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. הללויה בצאת ישראל ממצרים ואת יעקב מהמולד יהודה לקודשו ישראל משלותיו הימיו וינוס הירדן מסוף לאחור ואביב מדוכנים גבע כנצור ומלך הים איתנוס הירדן מסוף לאחור והרים תפקדו חלים גבעות כבצור מלפני הדור כל ירץ מלפני יעקב אופי עצור הגמיים פלביש לשבין המים אדוני זכרנו יברך את בית ישראל יברך את בית אבות יברך אלי אדוני מגן עלי יוסף אדוני עליכם ועבדיכם ברוכים אתם אדוני עושה שמיים וארץ השמיים שמיים אדוני והארץ נתן לבני אדם לא עמדים הללויה ולא כל יגידו מה אנחנו נברך יא
ב10 שניות מתחילים להתקדם. יאללה חברים. יאללה חברים, תתקדמים, חבר'ה. חברים. יאללה חברים, מתקדמים. חבר'ה. חבר, מתקדמים. בלי לשיר בבקשה. חברים, אני אומר לכם, בלי לשיר בבקשה. פעם ראשונה ואני אומר לכם, בלי לשיר בבקשה, בסדר? תודה רבה. חבר, לקום בבקשה, להתקדם. אבל קום. יש 8 אנשים שבאים. Another thing about this phone is that zooming in is a pain in the arse. You have to constantly, point in the right direction to the right hand side of the screen repeatedly until it gets the zoom you want, and vice versa also. Damn. I feel like I'm in a fucking herd. Almost trapped. Here's the Paratic Mosque. See what's going on here.
they've stopped posting cops here to block my steps. They're very alert though. They're very, very alert. But this is very bad credit where they're due. One of the cops is constantly demanding not to sing. There's no limit to the idiocy, police idiocy. Now, you see, you can hear they're not obeying him. Not quite. מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות. אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות. וקידשת לנו במצוותיך. פעם רביעית שאני אומר לכם, לא לשבת בבקשה, ילד. לא לשבת בבקשה. No, he's already saying, this is the fourth time I'm telling you not to sing. It sounds like an implied threat. They've been known to remove an entire group. There were multiple occasions when they removed an entire group, Jewish group, from the Temple Mount for some kind of on these grounds of this supposed transgression. So I have to be ready that this might happen. הייתי יכולה לעשות את ויש כאן עוד אנשים שבאו, אתה רואה? יש עוד קבוצות שמגיעות? יש עוד קבוצות שרוצות להגיע וליהנות כמוך, בסדר? ולהתפלל כמוך? אתה צריך לקבל את כולם ולבקש מה שהוא אומר, ולעשות מה שהוא אומר, נכון? הבנת? It's been more than 23 minutes that I've been filming. I haven't had to stop this phone. I like the camera. It automatically stops when it reaches almost 19 minutes.
איימן שדמי כל רעמך בגל בעקבותיך והמלך השאחי תקצר לך בד משה ועמד שאלוהים תעשה אבינו שאתה כבתו שובו בני אדם כאילו שמך בעיניך כבת מגעבור ושמע אתם שנים בבוקר קרצי יחלוף בבוקר קרצי שתרף לערם עליהם והמלך כהן לנו שאתה אבו בסדר נגדך אלוהים ומפנה כי כל העמנו פנו בעברתך כאילו משעננו כמו הגע אם יש נותן בהם שימצא אם כבר שנה ורובם מי יודע ובתך לבתך לבנות הממכן ונחם על עבדיך שדינו בוקר חסדו אחרון רעננה כל המנסחנו מותחים מאיתם בשביל אצלנו נראה לבדיך פעם לך אבל לך דין מה עשדנו כוננו עלינו אלדד, אתה יכול לפתוח. שלך, אבל בשביל אתה רואה כל הנשמה
בבקשה להתקדם. לא עושים פה כדי להתקדם. I don't know. I don't quite feel all that happy in Gideon when I can't even wear my tzitzit gown or raiment. Okay. Now it's barely more than 32 minutes, a very short ascent. Time of exit 7:44 a.m. זמן יציאה 7:44. ברוך יהיה וסבות ועולם. All right, we're signing off, ending the filming now.